תרקדי, השירים עושים לך טוב, כולם חברים כאן, אחים אחיות. תרקדי, תעופי בלי לחשוב, פה ושם תרגי קצת, תשמרי לך כוחות, אולי תברחי. אני קורע ברך. אני קורע ברך ואני אומר, אלוהים, תן לי לראות את הבן שלי. אני רוצה לראות אותו. ואני רואה אותו. אני רואה את יונתן, שוכב, מדמם ומנסים לטפל בו. הוא אומר לי, אבא, אני עולה. אני אומר לו, יונתן, אתה לא עולה. אני חזק, אבא שלך תופס אותך, אתה מכיר את אבא שלך, הוא חזק. אני תופס אותו חזק. הוא אומר לי, אבא, אני עולה. אולי תברחי. אין לנו זמן. יונתן נולד ב-18 לינואר, בשנת 2005. יונתן נולד באלפי מנשה, גרנו בתקופה הזו באלפי מנשה. לאחר מכן עברנו למושב שרשרת. בהמשך, אמא של יונתן חזרה ליחיני. למעשה יונתן תמיד היה ביחיני, גם כשהיה באלפי מנשה, תמיד הוא היה מחובר למושב, תמיד הוא היה בא לסבא וסבתא. גם סבא וסבתא שלו, גם מצד אמא, גם מצד אבא, שניהם גרים פה. הוא היה ילד מלא אהבה, מלא חום. סבא וסבתא, בשבילו זה הכל. כשהיה בא אליי, הוא ישר, הוא לא היה בא והולך, הוא רואה אותי במרפסת והוא בריצה. והוא אומר לי, סבתוש, החיים שלי, הוא מחבק אותי, הוא נושק אותי, ואני יושבת במרפסת ואז הוא יושב איתי. לפני הרבה שנים היינו במעגלים אצל הבת שלי, ובשבת הגיע יונתן עם האחים שלו, והדבר שהוא היה חשוב לו להגיד, סבא, אני הנכד שלך. אני גאה בך ואני רוצה להיות הנכד שלך, אבל אני רוצה להיות הנכד המועדף. והיה בחיוך, היה עושה את זה במין חוש הומור כזה. חברות שלי אומרות לי, וואו, איזה נכד יש לך, יונה, אני במכולת, והוא בא אליי, שמחבק אותי, את חברה של סבתא שלי, בואי ניקח אותך הביתה, לא, חמור, לא יודעת מאיפה הוא משיג, חמור וכל הדברים האלה, הוא תמיד אהב את הדברים האלה. ומרים לה את כל הציוד הביתה, ואמרות לי, איזה נכד מקסים. גם כילד, יונתן היה, אני קורא לזה, בכל משפחה יש ילד שהוא קצת יותר מאתגר. מכל 5 הילדים, אז יונתן יחסית קצת יותר מאתגר, גם בבית הספר, גם מול המורים, גם בכלל. דורש יותר תשומת לב, התייחסות יותר מיוחדת. יונתן, למה התחפשת? כן. אז אתה צריך להיות שמח כל הזמן? כן. הוא קצת יותר דורש תשומת לב משאר הילדים, אבל היה לו לב ענק. מה לא מספיק לך לקחת את הלב שלי? אני לא ביקשתי תודה, רק שתהי בו איתי. אני כותב לך שירים, את לא אוהבת מילים. יונתן היה לו את המשפט שאומר, הכל באהבה. כל מה שאני עושה זה באהבה. וכולם פה מספרים שחודש לפני, או שבועיים לפני, בסוכות, הוא לקח את הילדים של המושב, אמר להם, בואו נקים את הסוכות לאנשים המבוגרים. והלך והקים סוכות לילדים, למשפחות של אנשים מבוגרים, ובכלל, כל מה שקשור בלעשות טוב, לעשות מעשים טובים, היה לו לב רחמן, והוא אוהב לעשות את זה, אוהב לעזור לחלש. מי שהיה חלש, אבא, בוא נעזור לו, בוא נתמוך בו. זה היה יונתן, ילד מאוד מאוד שמח, מצחיק. אתה נראה אותו דבר. הייתם קוראים ככה?
ואתה היית חוזר עם ממתקים, היה אוהב, היה לו משהו מיוחד. אתה היית ילד יוקפת. אף פעם לא חשבתי שאני ויונתן דומים. פתאום, בכל התהליך הזה של החיפוש של החומרים, והם ככה, גיליתי שיש הרבה קווי דמיון, ואנחנו, גם בהיבט החברתי, אנחנו ממש דומים אחד לשני. חברותי מאוד, ממש. היו לו גם קצת חברים בקיבוץ. אבל בסוף החברים החזקים שלו היו פה ביחיני, בעיקר בשנתיים האחרונות, אני אקרא לזה ככה. ומבלים ביחד, מבלים כל הלילה, ולפני ה-7 לאוקטובר נסעו לאילת ביחד, לטייל. יונתן היה אחד שמלא שמחת חיים, והשאיפה שלו הייתה לתרום כמה שיותר לקהילה. יונתן באיזשהו שלב אגב החליט, אנחנו אמנם באים מבית מסורתי, לא דתי, אבל הוא החליט בהמשך להיות מדריך בבני עקיבא, גם משהו שילד בגיל 16.5-17 מחליט. באחת הפעמים בא אליי ואמר, סבא, אתה כל יכול, כיושב ראש הוועד, אמרתי רק בורא עולם כל יכול, מה אתה רוצה? סבא, אני רוצה להיות מדריך בבני עקיבא. אחד מהמדריכים שאוהבים אותו כל כך החניכים, מתחבר אליהם ותורם למענם. והדרך הזו הייתה טובה לו, והוא הפך להיות מדריך. עם כל הקשיים של ילד בן 17 שמוביל חבורה של ילדים, והוא אומר לי בהתחלה, אבא, קשה לי. הילדים עושים בלגן ואני משקיע וההורים מתקשרים, ונתתי לו קצת מהניסיון הפיקודי שלי איך להתנהל עם קבוצה, ולשמחתי הרבה הוא הפך להיות אחד המדריכים האהובים, וכל הילדים היו ממש אוהבים אותו, והוא הצליח, הוא הרגיש שהוא נותן מעצמו, והוא נותן אהבה, אבל הוא גם מקבל את האהבה חזרה מהילדים, וזה עשה לו ממש ממש טוב. לגל שלנו המקסימה, והנה התכלת וסמלה הכוחלת, אנחנו רוצים להגיד לך תודה, אוקיי? תודה על שנה מושלמת ומקסימה. ואני אומר, זה לא פשוט ללמוד בבית ספר של קיבוצניקים חילונים, שהוא הולך עם כיפה על הראש, בדרך שלו, הוא האמין בדרך שלו, וזו הייתה הדרך של יונתן. הוא היה נוכח, הוא היה, כל מקום שהוא היה מגיע, הוא היה נוכח, הוא היה ילד גבוה כזה, הוא היה נראה טוב, הוא היה, בכל מקום שהוא היה מגיע, הוא היה, יודעים שיונתן הגיע. ואני אומרת לו, יונתן, איזה גבר נאה אתה. מי המאושר הזאת שהתנשק את השפתיים היפות האלה? סבתוש, אני אומרת לו, באמת, תראה איזה שפתיים, מי זאת המאושרת? אמר, עדיין אין, אבל זה יהיה בקרוב. אני סבתא גם חושב להתחתן קצת מוקדם, להביא לי 6 ילדים. אמרתי, וואו, איזה כיף לשמוע את זה. אני לא שומעת מאף נער צעיר שהוא יגיד שהוא מתחתן. מי מתחתן היום בגיל צעיר? 25, 26. היה עד הספופים, הסופים היו מלפים. גם עושים זברה, שחור לבן. אני אוהב זברות ואני אוהב סופים.
נולד, תמיד היה ילד שנמצא עם בעלי חיים. תמיד. סוסים, כבשים. בהמשך זה היה פרות. כלומר, אם תסתכלי על כל תמונות הימי הולדת שלו, זה סוסים. כאילו, שנה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, אז על כל העוגות ימי הולדת שלו היינו עושים לו עוגות עם סוסים. איזה עוגה. תסתכל עליי. היה לו אלפי סוסים, אלפי חוות, ותמיד הוא היה נמצא עם בעלי חיים. גם כשהוא היה מגיע לקיבוץ, אז הוא היה עובד ברפת של הקיבוץ. אז יונתן היה רוב הזמן ברפת. היה הולך עם איוון, שגם נרצח ב7 לאוקטובר, איוון היה לוקח אותו לרפת של הקיבוץ. כשהוא היה שמח, כשהוא היה עצוב. כשהייתי מתווכח איתו, הייתי מדבר איתו, איפה אתה? אני ברפת. כשהוא היה שמח, איפה אתה? אני ברפת. כל החברים אומרים לי, יונתן, כל הזמן סביב הרפת. אין הרבה ילדים שבגיל 17-18, אחד השומר מסך זה תמונה של פרה. כאילו, אין, בדרך כלל זה דברים אחרים. אני חושב שהוא נולד עם זה. תראי, אנחנו בבית, כשהוא היה ילד קטן, אז היה לנו טוקים בבית, וצבים, והיה לנו כלב בבית, וכן, רוקי, ובהמשך בייגלה, וגם הסביבה. כלומר, הסביבה של סבא וסבתא זה של מושב. יונתן היה ילד של מושב. הוא בחיים לא התחבר למחשבים, נגיד כמו אח שלו הגדול. ויחד! די! בואו חמודות! בואו לבוא! אני מת. יונתן היה לו חלום להיות וטרינר, זה היה ברור. רצה להיות וטרינר, לטפל בבעלי חיים, אבל אני חושב שיותר מווטרינר הוא היה צריך להיות רפתן. הוא דיבר על זה הרבה פעמים, שהוא רוצה שתהיה לו רפת, כי היינו מדברים על, בהיבט הכלכלי, שרפת, אוקיי, כדי להיות רפתן אתה צריך רגע, צריך משק, צריך לקנות הון, אז זה לא אני מחליט בגיל 18, צריך לחשוב איך עושים את זה, אבל אני חושב שהוא היה משהו עם בעלי חיים בטוח, רפתן, אולי מקים חווה פרטית, וטרינר, אבל הכיוון היה לכיוון בעלי חיים. ושמחת לחגיך, ושמחת לחגיך. והוא היה מיועד להתגייס ליחידת עוקץ, מהסיבה שהוא אהב בעלי חיים. ואמר, אבא, תתחיל את הגיוס, כי הוא היה אמור להתגייס באוגוסט. אז דחינו לו, והוא היה אמור להתגייס לקורס של טיפול כלבים בעוקץ, כי זה מה שהוא אהב. כן, יד. עד שמתחילו מזה, ושהלב נפתח. אוקיי. עד שמתחילו את השיר הזה. נפתח, חובק את העולם. שעשינו כל כך הרבה והספקנו כל כך הרבה, ראינו רוכבים באופניים מכיסופים לבארי כשהוא היה מגיע לקיבוץ. היינו הולכים לים, היינו עושים טיולים כל שישי שבת. כמעט בכל נחל במדינת ישראל טיילנו, אם זה בצפון ואם זה בכנרת, ואם זה בנחל דוד, אם זה סתם מסביב לקיבוץ. היינו הרבה מבלים בטבע, בחקלאות של הקיבוץ. עשינו טיול אבא ובן ברומניה, אני והוא לבד, הוא ביקש שניסה איתו ביחד, אני והוא לבד. יונתן בכלל, תמיד היה לו רצון להיות איתי לבד. וגם כשהייתי אומר לו, נגיד, אני נמצא עם אחיך או אחותך, לפעמים אומר לי, אבא, אני לא בא, אני רוצה להיות איתך לבד. אבל גם עולה לי, הרוב זה חיבוק ונשיקה, ורגעים כאלה של אינטימיות שלי ושלו. היינו הרבה, יונתן היה ילד יחסית מכל הילדים שלי, הכי צמוד אליי, כאילו, הייתה תקופה שאני לא הייתי יכול לרגע, היו צוחקים עליי פה במשפחה, שאין מצב שאני יכול לשבת, ויונתן לא מטפס עליי. תברחו עכשיו. יש תמיד את הסיפור המפורסם, הייתי הולך לשירותים, היה יושב מחוץ לדלת, אמא שלי מחייכת. הוא היה יושב מחוץ לדלת של השירותים, מחכה שאבא יגיע. הוא היה מאוד קשור אליי. חודש לפני, ב7 לאוקטובר, הייתי אמור לנסוע לאילת עם מדי.
די הבת שלי. וכמה ימים לפני, אני אומר לה, את זוכרת, אנחנו מיום שלישי נוסעים. אבא, שכחתי להגיד, כמו ילדה בת 15, כן? אני נוסעתי ירושלים עם חברות, אני אומר, תקשיבי, סגרנו אילת. אבא, קח את יונתן. אבל מה שאפיין את הנסיעה הזו לאילת, זה שהוא רצה שנהיה ביחד. אני ואתה נהיה במלון, נהיה בבריכה, נלך ביחד בטיילת, וזה מה שעשינו 3 ימים, באמת. היינו בזמן איכות, אבא בבן, היה לי קצת מוזר, מה, יונתן לא רוצה שנלך לעשות קניות של בגדים ונעליים, זה היה ברור לי שזה הולך להיות. ודווקא בפעם הזו לא עשינו את זה, פשוט היינו רוב היום בבריכה, יושבים ביחד. תמיד יונתן היה אומר לי, אבא, למרות שאנחנו מתווכחים, ולמרות שיש לנו אי הסכמות, אבל מכל 5 ילדים, אני, כשאתה זקן, אני אדאג לך הכי הרבה. כן, תמיד הוא היה אומר לי את זה. מחווה לאודליה. נסעתי לבקו, ב7 לאוקטובר, והשביעי בבוקר תופס אותי שאני מקבל צבע אדום מכיסופים, ואני ככה אומר, טוב, רגילים, ועוד צבע אדום מכיסופים, ואני אומר, אוקיי, נסתח, אני פותח ynet, אני רואה שאין כלום, אני אומר, בטח או שזה שווא, או שעוד מעט בטח ידווחו על איזה מישהו שחיסלו אותו, זה כיסופים, אנחנו רגילים לזה. ולאט לאט בהמשך אני פתאום מקבל בקבוצה של המשפחה, יש מחבלים בכניסה ליחיני. אני שולח בקבוצה של המשפחה, אני שולח לילדים אם הכל בסדר, אני מדבר עם הבן שלי ואני אומר לו, לבן ציון הבכור, יש אירוע בכניסה ליחיני. יונתן, כמו שאמרנו, אוהב בעלי חיים, אוהב רפת. אז הוא היה ברפת, אצל סבא וסבתא, שזה בערך 300 מטר מהבית של אמא שלו. והמחבלים נכנסו ליחיני, השער היה סגור. המחבלים נכנסו רגלית. בבית, שהגיעו לבית של הבת דודה של יונתן, של גינת, שגינת לדעתי גידלה את יונתן כבת דודה שלו. הוא היה הכי קרוב לגינת בילדות שלו. ואני שלחתי לגינת תודה. אני נמצא בבקו. שאלתי אותה מה קורה. מחבלים מגיעים מכאן, וממש כמו שאמרתי, נוסעים עם רכב שהם גונבים מהמושב, נוסעים בערך 1.5 קילומטר, בכיכר פונים שמאלה, מגיעים עד האזור הזה ממש כאן, שבזמן הזה יונתן נמצא במרפסת למעלה עם סבא וחלק מהמשפחה. סבא של יונתן, ככל הנראה, מצליח להבין, כשהרכב מגיע של גינת, הוא מצליח להבין שזה מחבלים, גם כתבו כבר בקבוצת וואטסאפ של המושב, גינת כתבה, גנבו לי את הרכב, וכמו שאני מבין, הוא גם זיהה כבר את הסרטים הירוקים של המחבלים, והוא צעק להם, לשכב. הם צועקים למשפחה בעברית, תצאו החוצה, ויורים כדור אחד, וזורקים רימון שלא מתפוצץ, ופוגעים ביונתן. אפשר לראות שגם במרפסת יש חגורת בטון, כלומר יונתן היה די מוגן, לפחות בחלק התחתון של הגוף, והכדור פגע לו בחזה. והוא קיבל כדור בחזה, ובשלב הזה הם יורדים מהמרפסת לתוך הבית. כלומר, בזחילה יורדים, נכנסים לתוך הבית. והוא נכנס לתוך הבית, והוא אומר למשפחה, לדודים שפגעו בו. ובשלב הראשון אף אחד לא מבין מה קורה, הוא כנראה היה עם איזה פליז שספג את כל הפגיעה. ועד שהם מזהים שיש לו פגיעה בגב,
חור יציאה בגב, ואז מבינים שיונתן נפצע, והוא קיבל כדור כניסה, כדור יציאה, מתחילים כמובן לטפל בו, וזה פחות או יותר הזמן, או כמה דקות אחרי שאני מקבל טלפון מהבן שלי שיונתן פצוע. הייתי למטה שעות, חייגתי מהשיחות, שפגעתי לא כתבו לי באלפי מנגינות. ואני למעשה בשעתיים וחצי עסוק בלהציל אותו. ותוך כדי האירוע המטורף הזה, אני מג"ד במילואים, אני מקפיץ את הגדוד שלי למלחמה. עכשיו אני צריך להתקשר למ"פים שלי, ואני אומר להם, הבן שלי פצוע גוסס. תתגייסו, קחו את עצמכם, הגדוד שלי יש לו גזרה באזור זיקים, כי זה הגזרה של הגדוד, ותלכו ותתגייסו. ועכשיו אני מנהל את שני הכובעים של כובע של אבא, וצרמורת שאני אומר את זה, כי זה כובע של אבא, שצריך לדאוג לבן שלו שהוא גוסס, כובע של מג"ד במילואים של מפקד, שעכשיו צריך לתת פקודות, ולגייס את הגדוד שלך, וכל זה עם וואטסאפ, שנמצא בחו"ל, זה נמצא רחוק. אני עסוק בלהציל אותו, אני לא עסוק בלהיפרד ממנו. כי אני יודע שהבן שלי הגדול, הוא אמר לי, אבא, אני דיברתי עם יונתן, ושמו אותו על ספיקר, והוא דיבר איתו, ואמא שלו דיברה איתו. אף אחד לא הצליח באופן סטרילי להגיע אליו ולפנות אותו. ובשלב מסוים שהבנתי שיהיה לי מאוד קשה להציל אותו, ואולי אני לא אספיק להציל אותו, אז התקשרתי לסבא שלי יונתן, ואמרתי לו, הולך ליונתן, ותגיד לו שאני אוהב אותו. ועד שהגיעו זה כבר היה מאוחר. ואחרי כמעט שעתיים וחצי, מה נשאר לבן אדם לעשות? זה להתפלל. אני מתגעגע לשיחות איתו. אני מתגעגע לילד שבו. לילד הדואג, האכפתי, שגם דואג לאחים שלו. יונתן היה מרכז הבית. כאילו גם כשאנחנו הורים גרושים, וגם שיש לי עוד שתי בנות, הוא היה זה שמאחד את כולם, כולם היו סביבו. להתנהגות שלו, חיבוק. לביטחון שלו, לפאטוס שהוא היה מדבר. הוא היה מדבר בפאטוס, סבא שלי, סבתא לסבתא היה אומר איפה החצי השני. אני, אפילו שהיה מגיע אליי לבית הכנסת, ואפילו אם אני באמצע קריאת התורה, הוא לא עשה חשבון לאף אחד, הוא קודם כל בא אליי, חבק אותי, והוא, הייתה לו גאווה משפחתית יוצאת מן הכלל. אני מתגעגע לאיחוד, לחיבור. הוא תמיד היה אומר לי, אבא, אני רוצה לדאוג לאחיות שלי, אני רוצה לדאוג לאחים שלי, תמיד לחיבור הזה. אני מתגעגע אליו, לילד, לחבק אותו, להרגיש אותו. לשמוע ממנו. פשוט הלך לנו נוף מהמושב. וזה יונתן. מלא חיים, מלא אהבה. אני יושבת במרפסת, תמונות שלו בחוץ. אני פותחת מוזיקה. ורואה אותו. והדמות שלי מה זה נופל. קשה להאמין שהנער הזה נעלם. פשוט נעלם מהאופי ככה. אני לוקח את ספר הדברים, ואני קורא הברך. אני קורא הברך ואני אומר, אלוהים, תן לי לראות את הבן שלי. אני רוצה לראות אותו. ואני רואה אותו. אני רואה את יונתן, שוכב, מדמם, ומנסים לטפל בו. הוא אומר לי, אבא, אני עולה. אני אומר לו, יונתן, אתה לא עולה. אני חזק, אבא שלך תופס אותך, אתה מכיר את אבא שלך, הוא חזק. אני תופס אותו חזק. הוא אומר לי, אבא, אני עולה. אני אומר לו, יונתן, אתה לא עולה. אתה לא עולה, אני פה איתך, אני תופס אותך, אתה לא עולה. וככה, כשאני קורא הברך, אני תופס אותו חזק, וכמה שניות לאחר מכן, אני הרגשתי שאין לי משקל, אין כלום בידיים. שנית אומר, רבי יהודה אומר, אם היו רגלו שלו לשנגד במים, אף שנית עורר את בלבלת הסוגוס, ועלה ומקצותר נגר במים, תורר הקר והקסת של הער,
כיוון שהגביאו שפתי דעה מן המים, המים שבתי חון שובין, כיצד יעשה